עולם הרגשות, כתבה ריקי זקן. הגוף שלך יודע לדבר. הקשב, התבונן, למד מה גופך אומר. בתוך גופך ישנו עולם פנימי יחיד ומיוחד, השייך לך בלבד. עולם של רגשות, אליו הגוף מתאים את עצמו. ברגע של כעס, אינך יכול להשאיר את ידיך פתוחות. הן נסגרות כמו אגרוף, ננעלות. ברגע של כעס, אינך יכול לחייך. הכעס מעייף. כאשר השקט גדל בגוף, הלב מתרחב. מתמלא חמלה, מפיץ אהבה לסביבה. ידיך מפזרות פרחים בעלי ניחוח פלא. כאשר הגוף מתמלא באהבה, אתה חוגג בשמחה. אתה ידיד, אתה רוקד. אם תקשיב לצלילי החליל שאנגן לך, ותרגיש בלבך ניגון של שמחה. תדע, זו אהבה.